אני, לפני המושב הבא שלנו, אני רוצה להתנצל לפני מיכל, בשם מיכל, ולהגיד תודה רבה שהסכמת לבוא ועל כל העשייה שלך ושלכם. מעריכים את זה מאוד. תודה רבה. חברים, לפני שאנחנו נעבור למושב הבא, כבר שינינו פה את זה, יפה. אני מתכבד להזמין את הפרופסור דני ברום, את יהודה ואת דר. בבקשה. מיקרופונים יש לכם? נהדר. מצגת? יש לה. בוקר טוב. קודם כל, לא צריך לפחד, כי גם אני התחתנתי עם הרצוג, עם בית חולים הרצוג, שמחר בערב חוגג 130 שנה של קיומו. אבל אני רוצה להודות לעיקר על ההזדמנות לדבר עם שני חברים, ולפני זה אני רוצה בעצם לשאול מה העיקר? כי בעצם יש את האמירה הידועה, העיקר הוא לא לפחד כלל, ואני בהתלבטות קשה על זה. האם לא כדאי לפחד? מה רע בלפחד? וזה מתייחס אולי גם לכל השאלה הזאת של האם אפשר לחיות עם פחד, לחיות עם סימפטומים מה שנקרא, או הסימפטומים הפכו להיות האויב שלנו וצריך להוריד את כל הסימפטומים. וזו שאלה ליום הזה או ליומיים האלה של מה בעצם כולם צריכים טיפול, אבל העיקר עכשיו זה בעצם לדבר עם יהודה ועם דר ולשמוע מהם, ואולי תוכלו להתחיל להציג את עצמכם. אהלן, אני דר, בן 37 מתל אביב, נשוי לשיר, אבא לרוי בן 3.5 ודין בן 1.5. אם תעשו את החשבון, אז 7 לאוקטובר תפס אותי עם ילד בן שבועיים, ותפס את אשתי שהיא נמצאת פה, אני מקווה שלא תכעס עליי, עם דיכאון אחרי לידה ובמצב קשה. וזהו, ואני גם חווה התקפי חרדה וטראומות וכל המושגים שאתם מכירים, אז זהו, אז ככה תפס אותי 7 לאוקטובר. אהלן, צהריים טובים, שמי יהודה, אני בן 38, גר בתל אביב, במקור מירושלים, עובד כבר 2 ו4 חודשים במטיב ומסע שחרור, והייתי 116 יום בעזה ו40 יום בלבנון, ואתמול קיבלנו צו לעוד 82 יום. אני דווקא לעומת דר, רוב הזמן ישן טוב בלילה. אני, חוץ מזה שהלב שלי שבור כמו של כולנו, אני זוכה לעשות דברים טובים קצת לעם ישראל, תחת העמותה, ואני שמח להיות פה. טוב, אז אני רוצה לבקש שתיקחו אותנו לרגע שמשתחררים ממילואים. איך זה בעצם, כשאתה יוצא, מה הרגע שאתה משתחרר ואתה חוזר לחיים שלך? איך הרגע הזה? אז קודם כל אנחנו כבר עברנו סטאז' בלהשתחרר מהמילואים, אנחנו כבר עשינו את זה כמה פעמים,
מאז השביעי לאוקטובר. אז הפעם הראשונה זה כמו טיול לדרום אמריקה. אתה יוצא מהמילואים, פושט את המדים, אתה בא הביתה, אתה אומר, אני מלך העולם, עברתי את זה, סיימתי, ואז אתה מקבל את הסתירה, שמבחינתך אתה הלכת ועשית את מה שצריך, ואתה בא עכשיו, אתה צריך לבוא הביתה לנוח, לישון, לא ישנת 3 חודשים, ואשתך, גם היא לא ישנה 3 חודשים, והילדים שלך גם היו צריכים אותך 3 חודשים, וגם העבודה שלך, ויצרת חור מסוים, שהוא לא מתמלא, והוא מייצר לחץ אדיר, הרבה עצבים, הרבה אגרסיות. אתה גם מגיע ממקום מאוד אגרסיבי למקום מאוד רך, והשיפט הזה, גוף האדם ונפש האדם לא בנויה להכיל אותו, אז מייצר סחרור שכל הבית חווה אותו, וזהו, ואז התחלתי להתעסק קצת בנפש, בטיפולים זוגיים, בכל מיני כאלה דברים שעזרו לי, ויסתו אותי, ואשתי כמובן שמאוד תמכה בי. זהו, ואז התייצבתי, אז התחיל עוד סבב. אצלי זה היה שילוב של חיפוש. בשבועות הראשונים יש איזושהי תגובה מהרחוב, מהבתי קפה, יש בדוכן מיצים שכולם מכירים אותך, שאתה מקבל המון דברים בחינם, וזה נחמד לקבל דברים בחינם, ואז הם כבר מפסיקים, ולאט לאט גם שואלים פחות. ואני לא יודע אם מישהו ראה אמריקן ביוטי, אבל יש שם סצנה בסרט שהם מסתכלים, והבחור אומר שם הוא אומר שם there's so many beautiful things in the world, ומסתכלים על שקית שעפה ברוח. לא יודע אם מישהו ראה את זה. ואני הרבה שבועות הרגשתי כמו השקית הזאת, שקמה בבוקר, אני בלי הגדוד שלי, אני בלי החיילים שלי, אני בלי החברים שלי שעברתי איתם, אני קם, הולך, אני אלך היום ימינה, שמאלה, אני אלך לקפה, אני לא אלך לקפה, אני אלך לעבודה, אני ארשום מייל, כאילו שבת, אני אלך לבית כנסת, אני לא אלך לבית כנסת. ממש תחושה של חוסר משמעות מטורף, חוסר עניין להכיר אנשים, בדייטים, לטרוף את החיים, להתקדם, רק לרצות להיות עם החברים שלי, לעשן איתם סיגריה, לשתות איתם קפה, כל השאר הרגיש לי שטויות. ואיך נראה הבית? אתה חוזר לבית. איך זה נראה? אתה נכנס לבית אחרי. מה אתה מוצא שם? אז קודם כל אתה מצפה שכולם יחכו לך בדלת עם בלונים, ושיש שלט כזה, כמו שהיה לאבא שחוזר מחול, וזה, שיבואו לקחת אותך אולי משכם או מג'נין. אז לא, זה לא ככה. אתה חוזר להרגש, לפקעת עצבים, שאתה מביא עליה גם את הכביסה המלוכלכת שלך, הפיזית והנפשית. ואני בעיקר רציתי להתחבר לאשתי. זאת אומרת, אני בעיקר הייתי צריך חיבוק מאשתי, שלקח לי חצי שנה להסביר לה שאני הייתי צריך שהיא תגיד לי כל הכבוד על מה שעשית, ובוא נתמודד עם זה ביחד עכשיו. ולי לקח יותר מחצי שנה להבין
שאני הייתי צריך לחזור הביתה ולהגיד לה כל הכבוד לך. אז כל הכבוד לך. על מה שאת עשית ומה שאת חווית, ושנתת לי חופש ולשחק עם החבר'ה. וברגע שהבנו את זה, את הכל הכבוד אחד לשני, זה העצים אותי, אותה, את הבית ואת הילדים. עכשיו אנחנו במקום הרבה יותר טוב עד הסבב הבא. אצלי זה היה קצת פחות רומנטי, מהסיבה הפשוטה שאני רווק. אני מאוד אוהב את הלבד שלי, אבל קרו שני דברים בחזרה. קודם כל, לחזור ממלחמה לבית ריק זה לא נעים. אין דרך יפה לצייר את זה. לא טוב להיות האדם לבדו, זה מורגש בעצימות יותר חזקה כשאתה חוזר עם המדים ואתה יודע שיש לך חברים שחוזרים לדירה והילדים שלהם רצים אליהם לידיים ומחכה להם אישה או בן זוג בבית, אני לא אדם קנאי, אבל רציתי את זה. רציתי את זה ולא היה לי את זה, ואני חושב שהמלחמה רק חידדה לי. אני לא רוצה שהכעס והנקמה תחלה אותי, אבל הרגשתי שהנקמה שלי תהיה, שכאילו, now I'm gonna have a family of my own. אמרתי לאמא שלי, אני יצאתי מהמלחמה, ואמרתי, ולגילוי נאות, אני כבר לא לוחם, אני לא עובר בין הדירות ועוצר אנשים, הייתי בשיירות שנכנסות בלילה להביא ציוד, מזון, תחמושת, דלק. שעשו את העבודה הכי חשובה והכי קשה במלחמה. מכתבים מהילדים, לא צריך, הרגשנו כמו סנטה קלאוס לפעמים, ולשמח את החבר'ה, אבל לענות על השאלה שלך בקצרה, נהיה לי צורך אז, דווקא כי חזרתי לבית ריק, להקים משפחה, להיות אבא, ואני מקווה שזה יקרה בקרוב, אבל לא היה לי את זה לפני המלחמה, וזה יתעצם משמעותית, כי היינו מוקפים בכל כך הרבה מוות. אני חושב שהרצון לחיים יתעצם. ומה האתגרים? עכשיו, כמה חודשים אחרי, חוץ מלמצוא בת זוג, אבל האתגרים ואיך בעצם החברה יכולה לעזור. תמיד אתה מעביר לי, יש לך זמן לחשוב, אני צריך לשלוף תמיד. אז מה האתגרים? האתגר הראשון שלי היה לייצר לוז. שקמתי להיעדר לוז, ללכת למשרד או כל דבר אחר, מאוד מתחבר למה שיהודה אמר, שאתה מרגיש כמו שקית ברוח, אין לך משמעות. ונכנסתי לעבודה מאוד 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 קשה ואינטנסיבית, משהו שנמנעתי ממנו בעבר. כאילו אני בא מעולמות היזמות, נדל"ן, ושנמכתי את עצמי למקום של יותר עבודת שטח, בשביל לייצר לעצמי לוז יותר צפוף. שלא יהיה לי זמן לחשוב, שכל היום אני אהיה בהתעסקות, כל היום אני אהיה בעבודה. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה להתחבר לאשתי ולילדים שלי, זאת אומרת, לחזור כל יום ב16:00, להיות עם הילדים בחוג כדורגל, להקריא להם סיפור לפני השנה. ואיך זה? איך זה לעשות את זה עם הילדים לפני השינה? איך זה? הייתי מעדיף לחזור לפני 7 לאוקטובר, בלי כל האירוע, אבל היום זה נחמד, זה נעים, אשתי יותר טובה בזה. אבל בהתחלה, אתה חוזר ויש את הילדים. בהתחלה זו מטלה,
זו מטלה שאני מטיל על עצמי שהיא לא קלה לי. אין לי את הסבלנות, אני אשב, אני אקרא להם, ואחרי 3-4 משפטים אני אצעק לאשתי, שאני לא בן אדם שצועק, בואי תחליפי אותי, אני לא יכול להיות באירוע הזה עכשיו. זהו. קודם כל, ימים כאלה, ומה שקורה פה, אני חושב שזה קריטי וחשוב ומבורך, וצריך עוד מזה. אני זכיתי לחזור למקום עבודה שאני אפילו לא צריך לדבר. אני רואה, בהתחלה הייתי רואה דני בבוקר והיינו מדברים 2 דקות. אני הרגשתי שאתה רואה אותי. אני חושב שיש לי חברים ואני לא מתקרב לחצי ממה שהם עשו. המגד, גונן והסמגד גיא ומ"פים וקצינים ומפקדים והלוחמים הפשוטים שהיו בטנקים כל התקופה הזאת. אני בעתה לחשוב מה זה לחזור להייטק או לראיית חשבון או להוראה, כשמסביבם הציפייה היא, אוקיי, עכשיו חזרת ויאללה. אני חוזר למסע שחרור, אני מסתובב במטיב. כל בן אדם שני נותן לי זה שילוב בין, האם יש קו מאוד דק של אני יודע מה עברת, או אני רוצה להבין מה עברת, ואני פה, אני רואה אותך. ואני שומע מחברים שלי מהגדוד שזה לא תמיד ככה, וזה מאוד קשה. אז אם אתם יכולים לתת טיפ אחד לכל מי שפוגש אנשים שבדיוק חזרו מלחימה, מה אתם אומרים? שאלה קשה. תתחיל אתה הפעם. אני חושב שיש משהו מאוד חזק שמדברים עליו ביהדות, וזה הכרת הטוב. אני לא חושב שהרבה מהלוחמים והמילואימניקים צריכים שטיחים אדומים ונקודות מאל על, כשאתה בכלל נרשם וזה לא... אני מעדיף להיכנס לעזה ולא לנסות להירשם להטבות של המילואים, אבל אני חושב שכחברה, אני חושב ששוב אירועים כאלה וסדנאות וטיפול וקרח ודברים קטנים של ללכת לקולנוע או הצגה, ואתה עכשיו עשו משהו מאוד יפה בנתב"ג, שמילואימניקים יש להם איזה תור מיוחד. זה לא משנה את זה שאנחנו נלך עם הדברים האלה כל החיים, ומי שלא היה שם יכול רק לדמיין. אבל זה שהחברה ורשות שדות התעופה או אוטובוסים או חברות מסוימות מכריזים, זה כבר לא רק בדיבורים, תודה. הנה, יש לזה פרקטיקה לתודה שלנו. אתם תחכו פחות בתור, או במשכנתא יהיה לכם 3% בקיבוץ ההון, למי שמכיר. דברים קטנים שנותנים לך גם דרייב לחזור, וגם איזשהו אמירה אמיתית, לא בדיבור, במעשה. תודה. וזה נותן המון, כל מה שקשור לטיפול קטונתי, אבל אני חושב שהכרת הטוב. אז אחרי שיהודה דיבר, אני מבין למה היה לשתינו קשה אינטואיטיבית לענות. אני חושב שמשהו שמאחד את כל המילואימניקים, או רוב המילואימניקים, שאנחנו לא יודעים לבקש עזרה, ואני כאילו יהודה אמר את הדברים, ואז אמרתי מה, אבל זה מאוד יכביד עליהם, כאילו, לארגן לנו אירועים עכשיו, וסדנאות, כאילו, אתה מגזים קצת. אז יכול להיות שהוא לא מגזים, אני לא יודע, אבל באמת,
הכרת הטוב, התודה, הערכה. האירוע שהכי ריגש אותי זה שהזמינו אותנו לספארי, והילדים שלי באו, והם קיבלו, יש לי דמעות, והם קיבלו ארטיקים בכניסה, וכל מקום שהלכנו הם קיבלו צמר גפן מתוק, והם היו מאוד גאים שאבא שלהם בעבודה שלו מזמינים את הילדים לספארי, ויש יובל המבולבל, ושאר הילדים לא יכולים. אז זה היה מדהים. אז כן, דברים כאלה קטנים. כן, החיבוק הזה של החברה, אני מבין, והחיבוק האישי של אשתך, ואיך לבקש את זה, איך תקבלו, איך כל המילואימניקים מקבלים את זה, כי אנחנו שומעים המון, אני קצר, אני מלא אדרנלין, ואיך אפשר לשחרר את האדרנלין? אז זה עוד נקודה לשאלה הקודמת שמתחברת עם השאלה הזאת. להרשות לי לכעוס, להרשות לי להיות קצר, לא לשפוט אותי, להבין מאיפה זה נובע, וזה יעבור לי. אף אחד לא קם מהבוקר עד הלילה וכל היום צועק. לפחות לא בבית שלי. אז אני אצעק פעם, פעמיים, זה כמו הבדיחה הזאת של הילדים שנותנים לך סתירה, ואז אתה אומר לך שהכי גרוע זה להחזיר. אל תחזירו לי. תנו לי להיות בזה. ותגידו לי, אני מבין. ולא יודע, על אשתי זה עובד, כי אני אומר, אני מבין, וזהו, וזה נגמר. אז תעשו לי גם ככה. אני פה גם קצת אחרת מדר. אני בדרך לפה שמעתי את השיר של חנן בן ארי, שהוא אומר שם באחד המשפטים, אני אינני מי שהייתי. אני משלים עם עצמי שאני כבר לא, בדברים מאוד מסוימים, אני כבר לא מי שהייתי לפני שנתיים. עכשיו, אנשים כל הזמן משתנים, אבל אתה עובר דברים מסוימים, וכן, יש דברים גם שליליים שהצטרפו, כפי שאתה לפעמים שם לב אליהם. אני קצר יותר, אני תקיף יותר, אין לי סבלנות לאנשים חדשים במשרד, לא מעניין אותי איפה הם גרים, ולמה הם באו לעבוד איתנו. אני אפילו לא משחק את המשחק הזה יותר. וזה חבל, כי זה מוציא, אתה לא רוצה להיות בזה, אבל אני שם. וכל הזמן אני אומר, טוב, זה יעבור. אבל זה לא עובר. זה לא עובר. ויש דברים גם מאידך שהם כן השתנו. הקרפה דיאם הוא אמיתי. השמש זורחת, אני שותה קפה, וואלה, אני מבסוט. כאילו, איזה כיף זה. אני הרבה יותר דברים נהנה מעכשיו ולא מתכנן קדימה מדי ולא חושב, ויאללה, כאילו, מה, תכלס? ויש שם מנעד מאוד קיצוני, אבל שם אני נמצא. והרבה פעמים אני מאוד מתגעגע ליהודה שנהנה מהשמוזים ומהסמולטוק, והיה קצת אדיב יותר וידידותי יותר. אני מחפש אותו, אבל הוא לא מגיע, אז אני כאילו, אבל גם הרבה דברים טובים, זה שאני מרגיש שיש המון מה לעשות, במיוחד בתחום הזה, ואני רעב יותר לעזור, אבל שם אני נמצא. תודה. אני שומע דברים שבקלות אפשר להתחיל לחשוב פוסט-טראומטי, כן, לא, וזה טעות. כי התפקיד שלנו, שלא היינו שם, זה לאפשר לכם לחזור למי שאתם.
וזה מה שאתם אומרים. החיבוק, התודה, ההכרה. אז אני רוצה להודות לכם, הזמן שלנו נגמר, ואני באמת חושב שכדאי להתחבק. Thank you.